כן. מיכאל, כן. יש לך משהו להגיד? כן, אנחנו עכשיו שומע? קצת זטר, מי שלא... באזימות 180 אנחנו רואים תושב מאדים, רגע נחת בארץ לביקור, יש לי את אצלנו בתרגיל מושג, אתה יכול לתת... איפה? אזימות היה לי מצלמה כזאת בערך? ו? כן, הוא ניזון בעיקר מחנקן. מיכאל, זה? טוב משתחרר, זה? תעוף עם הבלון פה? ככה. איפה שאתה לוחץ עם הקיסם? לא, החולצן. תוריד. אלעד, תעשה ככה. רן יעקובובסקי. קוראים לי אורן קובובסקי, זה יעקובובסקי. כמו ביג לובובסקי. זה בתוך יעקובובסקי. וואי, טוב, מי זה? אתה? אתה צריך להכניס את זה, אני אראה לך. יאללה, נצטרף אליהם? מה הבטריה? שם אה? זה שם? אז חברת ללוי? אתה רואה את לוי פה? הנה. אז איך חברתי ללוי? לא יודע, בקשר, חברת אליו? דיברת איתו? מה שאנחנו עושים בזמן התנועה שלנו.
לה בטריות. לא, אל תצלם שנייה. נגמרו לה בטריות. צריך שתחליף לה בטריות, רק תסגור את זה. יש לך בטריות? רק תסגור את העינית. איזה בטריות אלה? רגילות. קיצר, תדאג לי, אתה לא רץ נכון, נכון? עומרי אמר לנו לא הוא קצת פה על הקו שלו. גמזו. נו. תעמוד פה על הקו. שי, לא להילחץ אם יש קפיצת צלב, להחזיר לאט. 9 שניות. נשף לאחור! זין. מה זין? צפון זה, אה? נו, פזי, אני יודע שאתה אוהב את הטבע, נו. סולן, איך היה קצת? סביר? כל הכבוד לשי. אוקיי, לא כולם, קדימה, נשאר בהבטחה, חופשים לבד. חופשים מתכננים את תפצרים. מיכאל! קדימה, קרב. בן, דווח בקשר שיש לנו. כולם רצו אליו, אה? חשבתי שבאמת קרה לו משהו. קדימה, אנדרי! עדיף! עדיף! לא יודע, הבנתי שהתרגיל עכשיו. פגיעה בבטן תחתונה שם. אנדרי! אדיר, תסתכל עליי. תסתכל עליי, אדיר. ממש התחיל? כן. אדיר! תקשיב לי, אדיר, תסתכל עליי. השיזוף. בטח קרה. פשוט. אין. אתה יודע מה יש הפרשות, בולט. אנדרי! קדימה, תציג כבר את הדברים. אתה יכול להביא מישהו שיעזור לך בבולט. שאני אעזור לך? כן. יעזור לך לקבל את הלסת. בוא, תפוס לו את הלסת ככה. עזוב, אתה יודע מה תעשה? עזוב. לך. תפוס לו את הרגל? תרים אותו לצד. תפוס אותו מהזה ותרים אותו לפה. לאיזה צד? לכאן. לא, עכשיו לכאן, אתה לא קבל לו את הראש? תרים, מעגן, בן, מעגן. כן. אי אפשר להיכנס פה. אז תרים לי. מה? אני רצתי להביא. איפה הג'ריקן? פה מאחורה. עליתי מול המורים ש... אורן, אתה וכך עוד מישהו בלי פק"ל אחראים על למלא את הפק"ל מים. קיצור כל אחד שישתה מימיה. הם שואלים אם אנחנו רוצים... תן מונולוג מול המצלמה. לקחים. אבל צריכה? קל מה? כל אחד שתי מייה. אחד מנומל, אחד... איך אתה מתווכח איתי? זה מה שקיבלתי. בסדר, אבל אתה לא חושב מיליון איך להתנצל. עפות קצת. עדיף שתשים את הג'רקן על הצד. צריך להיכנס אוויר במזיגה. קדימה. עפות קצת. למה עזבת לו את הלסת, שי? איזה כיף, אסו, אני אהבתי. עזבו לו את הלסת. אתה מנהל הזה. מה?
אין? שי, גם לך אין כפפות? צריכים פה עוד מים? כל יום הוא מה הולך אמרת למות. למצלמת וידאו? לא! אוי ויי, גם זאת הנוראי. מה עם הילד? אתה בסדר חמוד? אני בסדר גמור. לא, אתה נראה לי, אתה בסדר? נו, אז אדיר, מה אתה אומר על להיות הביץ' של שי? אנדרי, בסדר? די. אוי. אוי. צריך לראות אצל כולם, אדיר, לטובתך על תודות. שכולם בחיים מדברים ומדברים לעניין. לא שטויות. יאללה, טוב מאוד. שיהיה. הוא רוקד לי עם זה בפנים. שטות. אוי, איזה מכות הולך לקבל שי. איזה מכות הולך לקבל. אנדרי. פתח לו, אנדרי. אנדרי, תעזור לו. אתה בפנים, שי? כן. לא לחצת לסט. נו, מה זה? לא, חשבתי שהוא נפל בלי קשר, והחלטתי למה תחזיק לי את היד כבר, שי. שנייה, אתה כבר הולך. לא, כאילו מעל כזה. אנדרי, פתחת? פתחת את המשחק. לא מבין, חץ עליו. חץ. נו, אז מה שי, אפשר לסכם 2-2 היום? עוד אחד יש? לא, דיברתי על הטיל ועל האירועי. כל כך טיפש. אתה אוהב אותי, אדיר. היום זה היום שלי ושלך, אדיר. כן? אתם יוצאים לדייט יום שישי בלילה? לוי. שיקחו אנאלפבית סודני שיהיה כוון. חושבים ג'יפה? מה היה האחרון? שיהיה מרגיסטים כמו בגולני. מה? לא. שבזמן שלוקח להם לעשות נוהל קרב אפשר להגדיר את כל הצמחים במדבר יהודה. נכון. וואי, אדיר, הפרצוף שלה כל כך כבוד. אני לא רואה בפשיטה הבאה, אורן. יחצה. הוא סוחב יחצה, הוא אמר יחצה? זה שי. למה קשה להחליט? אתה אומר, אם אתה היית רואה היית פוגע גם. זה אני לא רוצה לראות. לא רוצה לבדוק את זה. אתה מפחד לא לפגוע? ככה אני יכול להגיד שגם אני... איך היית בסימולטור? היית דווקא סבבה. נו, אז למה שתחתי פה? סמוך עליי.